היי גייז, מה קורה? אז קודם כל תראו איזה צמות מהממות יש לי בראש, זה מהבר מצווה של דניאל ואני ממש אוהבת את זה, והיום בלילה אני הולכת להוציא את זה, ואמרתי שאני לא הולכת להוציא את זה עד שאני לא אצלם סרטון שאתם תוכלו לראות, כי נכון זה מגניב. אומייגאד, איזה מגניב זה שמק כל פעם עושה איזשהו שיתוף פעולה עם הסרט הדיסני החדש. ספציפית זה גם סרט דיסני שמאוד מאוד מתאים לעשות לו קולקציית איפור, כי כאילו כל הפרינסס ג'אזמן וזה. תראו זה אריזות מהממות. אוי, זה כזה יפה, זה פשוט יפה, זה כל כך יפה. אוקיי, 217. והגוון הזה, זה סרט דיסני שכאילו אני ממש רוצה לראות, זה אחד הסרטי דיסני אהובים עליי, אני מכירה את הסרט די בעל פה, אני חושבת שכשהייתי ילדה ראיתי אותו, אני לא מגזימה, נראה לי 2,000 פעמים, משהו כזה. היה לי חלום שיהיה לי נמר לבן כמו ראז'ה, אני באמת רציתי להתחתן עם מישהו כמו אלאדין, כאילו, עכשיו שאני חושבת על זה. התחתנתי עם מישהו כמו אלאדין, כאילו, נכון? כזה נסיך? A diamond in the rough. טוב, הגוון הזה פשוט מושלם מבחינת מרקם ופורמולה וגוון והכל, אומי גאד, זה פשוט מעולה. מה שאני אוהבת בקולקציות זה שזה, בשבילי לפחות, זה גורם לי לעשות דברים שונים ממה שאני בדרך כלל עושה. זה גורם לי, זה כאילו נותן לי השראה פתאום לעשות משהו עם צבעים שאני הרבה זמן לא השתמשתי בהם, או איזשהו לוק חתולי שאני בדרך כלל גם כאילו קצת בזמן האחרון לא ממש עושה, כי זה קצת פחות נכון למדניין שלי עם האפף הנפול שלי, אז אני נמנעת מדברים מאוד חתוליים וחתוכים ואייליינרים וכאלה, אבל בסדר, היום לא, אנחנו לא עושים מה הכי מחמיא למדניין שלי, פשוט משהו שיפה. בקולקציה גם יש טכניקול ליינר בגוון גרף בלאק, אייליינר שחור. עם זה אני בעצם הולכת לייצר את המראה החתולי. אותו דבר בצד השני כמובן. עם קצת חומר גם על מברשת ממש קטנה, אני מחליקה את זה וקצת מטשטשת את זה. ומה שאני בעצם רוצה לעשות עכשיו, לקחתי את זה פה די גבוה, כדי, בגלל שהאפף שלי קצת מכוסה, אז מה שאני בעצם רוצה לעשות כאן עכשיו, לקחתי את זה פה די גבוה, כי צד אחד הוא קצת יותר נפול מהשני אצלי, כמו שאתם שמים לב. והנה הופ, המיקרופון שלי הפסיק לעבוד מבלי שאני אדע, כנראה שכשצילמתי את זה, זה באמת היה בימים האחרונים של הסוללה של המיקרופון, ופשוט במהלך הסרטון המיקרופון בא והולך, אתם תראו, אני ממש מתנצלת, אבל לא רציתי לצלם שוב את הסרטון הזה, כי כאילו זה רושם ראשוני, אז אי אפשר לצלם את זה שוב, you know what I mean? בכל מקרה, כמו שאתם רואים, מה שאני עושה פה זה בעצם, הגדרתי את הצורה החתולית המאוד פרינסס ג'אזמן עם העיפרון, ואז אני מקבעת את זה עם הצללית הכי כהה, הצללית הכהה הזאת Shadowy Lady, צללית שיש בליין הקבוע, צללית שאני מאוד אוהבת, מין סגול כהה, ואז אני משתמשת בגוונים אחרים כדי לטשטש את זה. אני לוקחת עכשיו את הפיינט פוט בגוון פיינטרלי, נגמרו לי הפיינט פוטים, הייתי צריכה להתחדש, אומייגאד, כמה שאני אוהבת פיינט פוטים, פשוט אין להם תחליף בשוק, אין. ואני בעצם עושה שוב אפף דביק, כדי שהצללית הזו שהיא מאוד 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 מיוחדת בפלטה, תדבק ותתפס טוב. תראו, יש לה מין שיפט כזה, זה כזה דואוקרום, יש קצת תכלת, יש קצת ורוד, קצת אדום, תלוי איך שהאור בדיוק נופל על הצללית, מאוד מאוד יפה, מזכיר לי משהו מהימים הישנים שלי של מק, שכאילו זוכרות את הטריק הזה שהיינו שמים עיפרון שחור על כל האפף ואז מעל זה מדביקות צללית דואוקרום, אז הייתה צללית שהייתה נותנת בדיוק את הגוון הזה ואני לא זוכרת איזה וזה משגע אותי, לא נורא. בסוף לקחתי גם טיפונת זהב ותפחתי מעל כי חשבתי שזה מתחיל להיות לי קצת יותר מדי כהה, והשילוב של שתי הצלליות ביחד, אומייגאד, היסטרי, מהמם. אני לוקחת את אותם צלליות ופשוט מטשטשת אותם על האפף התחתון. עכשיו שאני חושבת על זה, זה טוב שהמיקרופון שלי מת, כי כאילו ככה אני מדברת יותר מהר והסרטון שלי פשוט מתקצר ואני לא חופרת. בזמן האחרון הסרטונים שלי ממש ארוכים יותר מדי. השתמשתי בסומק מיפן כזה שהיה לי במגירה שכזה מתאים ללוק, ואתם לא תאמינו, המיקרופון שלי חזר לעבוד. זה כאילו פאודר בלאש, זה המרקם שהם קוראים לזה, שזה
מוזר לי, אבל בוא נשים קצת פה. Oh my God, זה מפחיד אותי. האם זה כאלי מדי, הגוון הזה? לא הייתי קוראת לזה בדיוק מרקם של הילייטר, אלא יותר מרקם של צומק או של צללית, כי זה, זה כאילו פיגמנטי כזה, משהו, רגע, שנייה, אני עוד לא הבנתי. אם אני אוהבת את זה, רגע, אני מפחדת לשים את זה על האזור של הטקסטר. אוקיי, אז אני אגיד לכם מה, יש לי סיכום לגבי זה. כאילו בגלל שהמרקם, אני מניחה, זה לא כזה mineralized skin finish או משהו כזה, זה powder blush, אז הוא מאוד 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 פיגמנטי. זה מושלם למי שיש לה אור מושלם. למי שאין לה אור מושלם זה מבליט מאוד. אבל אני לא שוללת את זה, כי זה מאוד מאוד פיגמנטי ומאוד יפה והגוון יפה. זה מוצרי שפתיים, שלחו לי בעצם אודם אחד וגלוס אחד. אז זה הליפסטיק שעולה 102 שקלים. אני קיבלתי את גוון פרינסס, וואו, זה כל כך קטן, אני בקושי רואה. זה מין ורוד ניטרלי מדיום כזה, בואו נראה איך זה השתיים. וואו, איזה גוון יפה. אני לא יודעת כמה אני אוהבת את זה עם הלוק עיניים, אבל הגוון עצמו יפה. שוב, יש בזה משהו כאילו עליי קצת חורפי, אבל אני חושבת שהמון המון המון נשים בארץ עם גוון אור קצת יותר כהה ממני, מאוד יאהבו את זה ליום יום. ולסיום הגלוס, שזה, מה קיבלתי פה? תקשיבו, אני לא רואה כלום, מה זה לא רואה כלום? Diamond in the rough. יואו, איזה קטע, חשבתי שזה ורוד, בגלל שכאילו האריזה ורודה, אבל לא, הגלוס עצמו זה הגוון הזה, זה זהב. It is a diamond. עכשיו אני אוהבת את זה עם העיניים, you know? מדהים. תעשי לי כזה פעם אחת. מה זה אלאדן? אלאדן עשה קולקציה, כאילו מק עשו קולקציה בהשראה של הסרט של אלאדן. וואי, זה יפים, איזה צבעים. איפה קונים אותם? פה בארץ? כן. אופה, שוב, אין לי מיקרופון. אז לסיכום, אני ממש ממש אהבתי את הקולקציה. הגוונים מהממים, המרקמים מושלמים באותה רמה של איכות של הצלליות של מק ושל האודמים של מק ושל המוצרים האהובים. ואני בסך הכל באמת אחת הקולקציות הטובות שיצאו השנה. אז מצטערת על כל הבלגן בסרטון, מקווה בכל זאת שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!